הימים שקוסוביצקי המנצח הגאון לא ידע לקרוא תווים בלי נקודות. צוסוביצקי המזכיר של הברון ואמר לפריימין קים קים ואורקסטרה פה תקים קים מאירוביץ' פיים פיילה חיסי פיים טוב מאור של מוישה נץ ואפילו מוישה זיילר עם מיתרח בלי כינור ומאסטרו סוביץ אז הרים את השרביץ ו פא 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 פי פא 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 איזה אורקסטרה איזה אורקסטרה יפה המנגנים דיברו רוסית אבל זיפו רק בעברית ציון מרש היא נגנה בשער מקווסו ציון הנס ציון היא נסעה לנס ציונה לקונצרט היא נגנה בפתח תקווה וכשבא כבוד הברון היא נגנה לו בשמחה והוא הפסיק את התמיכה איי איזה אורקסטרה איזה אורקסטרה יפה המנגנים דיברו רוסית אבל זיפו רק בעברית איזה אורקסטרה ראשון לציון מרש לנגן לאור ירח קרקוביה ויצאו במחול מחניים בחורים ובתולות בילויות ובילויים והלכו שם בילויים ובליל שישי בערב ריקודים בבית העם אבל סבא וגם סבתא לא רקדו בפרדס ליד היקב הם ישבו בלב נפעם ושרקו את המזמור במבטא ראשית ההר לא ראשון לציון מה